בסייעתא דשמיא ממשיכים בשאר התפילה, שזה מקביל לשאר הכוונות על ספירת העומר, מה שהתחלנו. אז פה אני רק רוצה לסכם בקיצור מה שראינו עד עכשיו. אז ראינו בכללות את המוחין, עוד פעם אנחנו מדברים על הטבלה של המוחין בסידורים של הפשט, שם לא מדובר, לא מביאים את המוחין בכלל. שם מביאים רק את החסדים. שבע שבועות של החסדים זה דבר פשוט, שזה מה שנראה אחר כך. שבוע הראשון היינו בחסד, שני גבורה, ככה זה חגת, חגת נהיים. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. זה שבע שבתות, הכוונה שבע שבועות, כל שבוע ספירה אחת, וכל יום חסד שלו. אז שבוע ראשון עשינו חסד לחסד, חסד לגבורה, חסד לתפארת וכו'. עכשיו בשבוע השני שאנחנו נמצאים עכשיו, אנחנו בחסד של הגבורה. למה? כי ביום הראשון של השבוע השני זה היה חסד, היה חסד של אמרתי היום זה היה חסד של התפארת, כי ביום הראשון זה היה חסד, סליחה, זה היה גבורה. לא, עוד פעם, כי זה בדווקא ככה. כי יש שתי שיטות, אנחנו לא עושים כמו כל הסידורים שכתבו את השיטה השנייה, כי המערכו לא הסכים איתה. רבנו חיים ויטל, שהשבוע הזה בעזרת השם יהיה הילולה שלו ביום שישי. הוא לא הסכים איתה, הוא התלמיד של הריזל. הוא אמר שזה דווקא, אתה מכניס את החסד של כולם, את הגבורה של כולם. לכן השבוע, למשל, יום הראשון הכנסנו את הגבורה של החסד, יום השני את הגבורה של הגבורה, אתמול בלילה שספרנו, אז הכנסנו את הגבורה של התפארת. וככה נמשיך. נמשיך גבורה של הנצח, גבורה של ההוד, גבורה של היסוד, וגבורה של המלכות. ככה נמשיך. וככה בשבוע השלישי עם התפארת. אותו דבר. טוב, זה בחסדים, זה מאמר מוסגר. מה שאני רוצה לסכם, מה שראינו עד עכשיו, כי הולכים עכשיו ללמוד, המשך הסברים על המוחין. עסקנו עכשיו רק על המוחין. אז השבוע הראשון זה היה מוח של החוכמה, והשם שלו זה שם אב, זה שבוע ראשון. שבוע שני זה בינה, שם שלו זה סג. שבוע השלישי זה חסדים דדעת, כי הדעת זה שבועיים, חסדים דדעת זה שם מה. ושבוע רביעי זה גבורות דדעת זה שם בן. שבוע חמישי זה חסד, עוד פעם שם אב. שבוע שישי זה גבורה, זה שם סג. ושבוע שביעי זה שתיים, תפארת ומלכות ביחד, זה יוצא חבת חקתם, תפארת ומלכות ביחד, וזה מה הוא בן, זה מה הוא בן כמו חסדים דדעת וגבורות דדעת, תפארת ומלכות, יפה. עכשיו מה שלמדנו עוד, שכל שבוע, איך הסדר של המוחין שנכנסים, זה מה שלמדנו עוד. אז יום הראשון, זה נשאר אותו דבר לכל השבועות. השבוע, אז היום הראשון של אותו שבוע, לא משנה, ראשון, שני, שלישי, עד שביעי, אז המוח הראשון של אותו שבוע, היום הראשון של אותו שבוע, זה גדלות א' דיישס, זה גדלות א' של ישראל סבא, יום השני זה גדלות א' של דבונה, יום השלישי זה היום, אנחנו יום השלישי של שבוע שני, שעשינו אתמול 10 ימים לעומר, זה יום השלישי של שבוע שני, מה היה? היה קטנות בית דאבא ואימא, כי הקטנות זה תמיד ביחד. יום הרביעי, בעזרת השם היום בלילה, זה יהיה גדלות בית דאימא, כי בגדלות זה לא ביחד. אז לגדלות בית דאימא. יום החמישי של אותה שבוע, אותו שבוע, זה יהיה קטנות א' של ישסות, ישראל סבא ותבונה. עכשיו, גדלות בית דאבא זה ביומיים. אז יום השישי זה הערה רשימו שקדלות בית דאבא. ולכן בשבוע הראשון, היום השישי זה היה יום טוב. בגלל זה היה יום טוב. בגלל הערה של גדלות בית דאבא. רק עכשיו זה בבינה, לכן אין יום טוב. זה בבינה. בשבוע הראשון זה היה בחוכמה. לכן היה יום טוב. עכשיו ביום השביעי זה כבר עצמות. עצמות של גדלות בית דאבא. עד כאן זה מה שראינו. עכשיו הוא רוצה להסביר. זה חוזר 7 פעמים על עצמו המהלך. כן, המהלך הזה כן. כן, זה כמו שהיה בשבוע הראשון של החוכמה, עכשיו אנחנו עושים אותו עכשיו, בשבוע הזה, שזה יום השני, שזה בינה. אותו דבר בשלישי, ברביעי.
עכשיו הוא רוצה להסביר הסבר על, על מה, ש, מה שסיכמתי עכשיו, הוא הולך להסביר עכשיו למה, למה זה, זה עובד בשינויים האלו. כי זה לא כמו ליל הסדר. בליל הסדר היה אחרת. כי בליל הסדר גדלות ראשון נכנס ביום טוב לבד. זה גדלות ראשון, נכון? עכשיו, בכוסות היינו כבר בגדלות, בגדלות שני של אמא. כי זה כי הכוסות, נכון? עשינו חוב חוג בכוסות, זה ארבע כוסות, אבל של אמא. אז התחלנו קטנות שני של אמא. ופה בספירה אתה אומר, זה לא ככה. אתה עושה לי קטנות, גדלות א', רק בגדלות זה יומיים, אז גדלות א' של יסס, גדלות א' של תבונה, אחרי זה אתה עושה קטנות ב', ביחד זה היום, יום השלישי, אבא ואמא. אחרי זה, רק אחרי זה אתה עושה גדלות ב' של אמא. רק ביום חמישי אתה עושה קטנות, קטנות א' של יסוד. ועוד יומיים לגדלות ב' של אבא, מה קורה פה? זה מה שהוא רוצה להסביר. כי בליל הסדר, גדלות א', גדלות א' נכנס בכניסת הרב. לא, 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 לא שאלתי, לא שאלתי תשובה עכשיו. אל תנסה להסביר, מה שהוא רוצה להסביר, תן לו להסביר. זה המהלך הוא, בעזרת השם יסביר לנו. אני רק מסביר את המהלך, מה הוא רוצה להסביר. אז בוא נראה. אז בעזרת השם, סייעתא דשמיא, נמשיך. וצריך ליתן קצת טעמים על אל השינויים הנ"ל. והוא, כי סיבת כניסת גדלות ראשון דאבא, דאבא קודם אמא. זה קודם כל. עכשיו, שימו לב, שימו לב. כשהוא אומר סיבת כניסת גדלות ראשון דאבא, קודם אמא, על מי הוא מדבר? על ישראל סבא. בסדר? אל תתפלאו, תתפלאו. כי בעצם כל השבוע, אתה קורא להם אבא ואמא. זה לא אבא ואמא, זה יסוד. כי כל השבוע לא נכנס אבא ואמא, זה רק בשבת. זה רק בשבת. רק בשבת עד מוסף. בסדר? אז לכן, נכון שפה כתוב אבא ואמא, אבל בא הרשש עליו השלום, אז כל פעם הוא מתקן אותנו. סליחה, כשכתוב פה אבא, זה לא אבא אלא אבא, בסדר? זה ישס. אבל הוא גם נקרא אבא. בערכים לזון. בערכים לזה, הוא גם נקרא אבא. לכן זה לא טעות. רק מצד הכוונות, פשיטה, פשיטה, הוא נותן לזה. זה אבא ואמא שנותנים לזה, כן? בגדלות ראשון וקטנות ראשון זה הם. זה ישסוס, ישסות, ישראל סבא ותבונה. אז לכן כשהוא אומר, כי סיבת כניסת גדלות ראשון, דאבא הכוונה ישראל סבא. יפה. קודם אמא הכוונה תבונה. הוא לפי שכיוון שבליל פסח נכנסו כל המוחין, לכן עתה הספיק טעם ההוא שיכנס עתה גדלות ראשון דאבא בתחילה לפי שהוא אור יותר גדול ובו נכלל מוח אמא. הבנתה? זה כתוב מפורש ברשש גם כן. אפילו שלפעמים הוא יזכיר רק אמא, נכון? אבל זה כולל אבא תמיד, תמיד. אז הוא אומר הוא כלול. ואת האמת, את האמת הוא מרמז לנו, אם אתם שמים לב, כי מרמז לנו ששם זה היה עיבור ועכשיו זה יניקה. לכן הוא אומר היום יכול להיכנס יותר גדול, יותר גדול יכול להיכנס. גם עניין כניסת זה לגבי גדלות א' לפני גדלות של אבא, לפני גדלות א' של אמא. עכשיו גם עניין כניסת הקטנות ראשון אחר גדלות שני דאמא, נכון? הוא לסיבה הנ"ל בליל פסח, כי הוא דינין קשין, שמה זה באמת זה כמו ליל פסח. כי ליל פסח בכוס הראשון זה היה גדלות בית דאמא. גדלות בית דאמא, אז לכן זה אותו דבר. כי בגלל האחיזת החיצונים. עכשיו, ולשלא יתאחזו בו, ולא יתאחזו בו החיצונים, אז אינו נכנס עד שיכנס גדלות שני דאמא, אז אתה לא יכול, בעצם זה אותו טעם של ליל הסדר. אתה לא יכול. אתה לא יכול להכניס קטנות א' לפני גדלות ב' של אמא, אתה לא יכול. אבל אין צורך שיתאחר עד כניסת גדלות שני של אבא, זה לא. כמו בליל הסדר. לא חיכית לגדלות ב' של אבא, לא חיכית למצות לפני הכחפס, לא. הכחפס שזה קטנות א', עשית אחרי כוס ראשון. אז לא, זה אותו דבר פה. גדלות שני ואבא גם כן, גם עניין הצטרכות שתי לילות, ליל ו' וליל ז' לגדלות שני ואבא. צריך להבין, צריך להבין. למה אתה צריך שתי לילות לגדלות בית של אבא? אומר הטעם הוא כי עיקר ליל פסח היה בעיקר הארבע כוסות שבהם נרמז ארבע מוחין דאמא, אבל גדלות שני דאבא לא נכנסו רק דרך רמז.
בגלל רמז קטון בעניין המצה. מה התשובה? אז מה יש לרמז? אבל זה הבא, זה אמא, מה התשובה? הוא אומר, וואה, זה פלא. אם אתה שם לב, הוא מרמז לך כי זה עיבור. אני שואל אותך, התינוק, ראית אולטרסון פעם? איך הראש של התינוק באולטרסון? הוא בין הברכיים. לכן דרך רמז, כי זה עיבור. זה עיבור! יש לו ראש, אבל הוא מכוסה. הראש מכוסה, לכן זה עיבור. הבנת? לכן דרך רמז. אז הוא אומר ככה, אומר, וגדול שני, לא נכנסו רק דרך רמז קטון בעניין המצה, אחר שנכנסו כל שאר המוחין, ולכן הוא שר עתה שתי לילות. כי בליל, למה שתי לילות? זה המצה בין הכוסות. יפה, כי זה עיבור. אבל למה פה שתי לילות, מה ההבדל? כי זה יניקה. עכשיו הוא מקבל באמת. הוא יקבל אותם באמת. אז לכן לאט לאט. לאט לאט. הילד לאט לאט. חנוך לנער על פי דרכו. גם כי יסכין לא יסור ממנה. החינוך זה לא מה שהוא מפחד ממך הוא עושה. לא, אתה לא איתו. הוא עושה בדיוק כמו שרצית. זה מה שהוא אומר. למה? כי הלכת לאט לאט. לפי הכוחות שלו. אין מה להעמיס. אין מה להעמיס. הרבה פעמים ההורים חושבים מה זה חינוך. איך שאני רוצה. הוא מבייש אותי אם הוא לא... איך שאני חושב שהוא צריך להיות. אז אדם זה טיפשות, טיפשות. הוא מקבל יענה, הוא חושב שמקבל בושה, כי הילד שלו לא נראה כמו שהוא רצה שהוא ייראה. אז בפני אנשים קביל, ונדה, לפעמים אתה אומר, אתה מצייר שהבן שלך ככה צריך להיות. אז לפי זה אתה מחנך אותו. אז אם הוא לא כמו שאתה רצית שהוא יהיה, אז כביכול אתה מקבל בושה בין האנשים. אומר לך, מלכו זה שטויות. זה שטויות כי זה לא יעבוד. זה לא יעבוד, יום אחד הוא יפרוק הכל. הוא יפרוק הכל. אלא מה כן עובד, תן לו לאכול לפי מה שהוא יכול לאכול. אותו דבר ברוחניות. תן לו רוחניות כמו שהוא יכול לאכול את הרוחניות, ולכן פה הוא אומר לך במוחין דגדלות ב' דאבא, אני צריך יומיים. כדי לא... כי בדיוק, שויה. לא, אין דבר כזה. אין בכוח, אין, זה לא נכנס, בכוח זה לא נכנס. בשמחה כן, לא בכוח. כי בשמחה אתה יכול להכניס יותר. אבל לא בכוח. אומר, נכנסו כושר המוחין, ולכן הוא צריך אתה שתי לילות, כי בליל ראשון נכנס תוך הגולגולת, דזעיר ומניח בו קצת רושם, ובליל השנית, נכנס הוא עצמו כנל והמסוד ללווה ולשביעי. לכן לאט לאט. לכן גם לגבי קמה בבוקר. אתה רואה לפעמים מהורים קמה הולכים ומורידים את הסמיכה של הילד ואת הקרית וזורקים מים. אתה חושב מה? אתה חושב עכשיו הוא יקום יותר מהר בבוקר? עבור. הוא ישנה את זה לקום. למשל, אבא שלי שיהיה בריא, באמת, זה היה פלא. מעולם הוא לא לחץ. ואני הייתי אומר לו, למה אתה לא מעיר אותי בקיצור שאני הולך לתפילה? רציתי ללכת איתו. אומר, אני מנסה. אתה לא מגיב, אז אני מבין שאתה עייף, אני עוזב. וזה היה, לא הייתי מבין את זה. רגע, אני רוצה ללכת איתך וזה. אבל לא. אחרי זה הבנתי. כי אחרי זה מה קרה? הייתי קם לפניו. הבנת? הוא היה קם, הייתי כבר מוכן. הבנת מה החוכמה? החוכמה הייתה, אם אתה רוצה באמת, אז תעשה. מה אתה צריך שאני אעיר אותך? לא הבנתי, מה? הבנת, זה היה החוכמה. עושה את זה בשקט, ככה. לא אומר, אני מנסה, אתה לא עונה לי, אני לא... לא, כאילו, לא עושה בכוח. לא עושה בכוח. שום כוח. ובאמת זה עבד. זה עבד. זה עבד, למה? כי באמת אתה רוצה, אתה עושה. לכן צריך... זה עבד מכל הילדים? לא, הוא לא עושה עם כולם. לא. באמת לא. עם אח שלי הגדול, לא. וואו, אם הוא לא קם איתו. לא, היה איתו. למה? כי זה עבד אצלו. אצלו זה עבד. זה דרכו, כל אחד. כן, עד היום הם ככה. הם קשורים בצורה לא רגילה. עם האח הגדול שלי, למשל, מאוד קשור, מאוד. מאוד. מאוד, ממש, זה משהו. למה? כי אצלו, לא יודע, זה חוכמה. זה חוכמה שהאבא צריך לגלות ולפתח את זה עם כל ילד וילד, להרגיש אותו. הבנת? צריך להרגיש את הילד. הבנת? אז הוא לא עשה עם כולם ככה, לא. ממש לא.
טוב ששאלת. באמת ככה. כן. אני רק עוד קטע אחד מכילה, עוד קטע אחד, ואתה צריך ליתן טעם למה כל השבוע הראשון נקרא חול המועד. בואי תשמע. למה כל השבוע הראשון נשנה חול המועד? ויום טוב, ויום טוב, כיוון שאחר יום ראשון נסתלקו כל המוחין כנל. אומר, מה השתנה פה? את האמת, לפי הפשט, תסתכל, אתה לא מבין למה שביעי של פסח זה יום טוב. למה? בסוכות אין דבר כזה. יום שביעי זה חול המועד. אז יום השמיני, שמיני עצרת, זה יום טוב, הוא צריך להגיד לך טעם, וזה חג בפני עצמו, ואתה עושה שחיינו, דודו, גם הוא צריך להגיד. אבל לפני זה אין, הכל חול המועד. למה שביעי של פסח זה יום טוב? בפשט אתה לא תמצא שום דבר. כלום אתה לא תמצא, כלום. בתורה כתוב, לא? אבל למה? זו השאלה, למה? למה? מה השתנה? מה פה השתנה? השתנה משהו? הלל לא גמור. יום חג המצות הזה רגיל. מה השתנה פה? הנה, עכשיו תבין. עכשיו תבין למה כתוב בתורה ששביום שביעי של פסח זה יום טוב, עכשיו הוא מגלה לך. אני אומר לך, בלי זה, אף פעם לא הבנתי למה זה יום טוב. אתה לא מבין. הוא אומר ככה. וגם עניין יום שביעי של פסח, שהוא יום טוב גמור. ענה, שלכאורה בפשט אתה לא מבין למה. אבל עניין הוא, כי להיות שכבר כל המוחים נכנסו בליל פסח ראשון, ובהכרח הוא כי שם הניחו רשימו שלהם וקצת ירה ההוא. פורש, זה עיבור. מה זה עיבור? שהוא לומד את כל התורה כולה, אבל כשהוא יוצא לאוויר העולם, משקחים לו את הכל. זה הרשימו. אז השביעו רשימו לליל הסדר? רגע, למה לליל הסדר? עוד פעם, עוד פעם. שכבר כל המוחים נכנסו בליל פסח הראשון, שים לב. אז הרשימו זה בליל פסח הראשון. אז זה כבר הרשימו. כן, בדיוק. הוא בהכרח, הוא שם, הוא שם. הוא שם, הוא לא משנה. הניחו רשימו שלהם וקצת יראו. ירדה. זה בליל הפסח, בליל הסדר. אז לא, בליל הסדר עצמו זה הרשימו. הרשבי זה לא? אז הנה, הרגע, הוא ימשיך עכשיו. לא, אתה תראה. שביעי של פסח זה יהיה רשימו של גדלות בית דאבא, זה בגלל ספירת העומר. אתה תראה עכשיו, זה בגלל ספירת העומר. ובשבוע הראשונה חוזר מוח החוכמה להיכנס לגמרי, כי זה יניקה. עכשיו הוא נולד. עכשיו זה יניקה. אז הוא חוזר להיכנס לגמרי, והנה מוח זה גדול מכולם. כי כולם נרשמים ונכללים בו, בסוד כולם בחוכמה עשית. כאילו היה לו קושיה, גם חול המועד לא מובן. בשביל מה חול המועד? לא, כי זה עכשיו חוכמה. אז לכן יש חול המועד. שתי דברים יש פה. ליל הסדר אני מבין. יש רשימו, יום טוב, בסדר. אז נגמר. מוצאי יום טוב הראשון. תתחיל ספירת העומר. תתחיל ספירת העומר. החג נגמר. החג נגמר. אומר, אתה צודק, אבל יש לי מוח החוכמה. שנכנס. בספירת העומר. ביום הראשון של ספירת העומר, זה חורמה. אז אני עושה אותו חול המועד. זה רשימו, השביעי הוא רשימו אליי. לא, רגע, רגע. חול המועד. עכשיו זה המשך. קודם כל, למה חול המועד? קודם כל, למה חול המועד? למה חול המועד? זה בגלל המוח החורמה שנכנס. יפה. הוא אומר, בסוד כולם בחורמה עשיתה, והוא עיקח כולם, ולכן השבוע הראשונה הוא מכלל חג המצות, אבל עם כל זה אינה רק קדושת חול המועד. זהו. קלה בלבד, כיוון שלא נגמר מוח החוכמה להיכנס לגמרי. עד יום שישי של שבוע ראשון, כי אז נשלם להיכנס אפילו גדלות שני של אבא, דמוח החוכמה כנל, והנה יום שישי לעומר הוא יום שביעי של פסח, ולכן הוא יום טוב גמור, ואף על פי שלא נכנס רק הרשימו של גדלות בית דאבא, אומר לפי שכבר נשלם מוח החוכמה. לכן ליל שביעי של פסח הוא זיווג תחתון, כי כיוון שנכנס מוח החוכמה כבר יש בחינת זיווג, כי הוא עיקר של המוחין, כל המוחין. לכן באמת יש מצווה, מצוות הזיווג בליל שביעי של פסח. יש מצווה, כמו בליל שבת, כן. יערת גדלות בית דאבא. אבל יום שביעי לעומר הוא יום שמיני של פסח הנקרא איסרו חג, לפי שאז נכנס עצמות גדלות שני דאבא דמוח החוכמה, אבל אינו יום טוב ממש, כיוון שכבר הרשימו נכנס בליל שביעי של פסח ואין נקרא יום טוב, אלא על שם חידוש הנעשה מחדש, אבל זה אינו חדש כי כבר נכנס ליל שלפניו. אז זהו, אז הוא אומר ככה,
אומר, יום הראשון הבנו, בגלל כל זה שנכנס. זה יום הראשון, יפה. עכשיו, למה חול המועד? בגלל מוח החוכמה שנכנס בספירת העומר. אבל לא גמר כל מוח החוכמה, לכן זה רק חול המועד. זה רק חול המועד. יום שביעי של פסח, זה יום שישי של ספירת העומר, גדלות בית, מתחיל. מתחיל, לא נגמר, מתחיל. מתחיל מוח החוכמה, מוח גדלות בית דאבא. במוח החוכמה מתחיל הסיום. מתחיל. השביעי רשימו שלו. כן, כן, לכן זה יום טוב, כי הוא התחיל. מוח בית, של מוח גדלות בית, דמוח חוכמה דאבא, כן, גדלות בית, מתחיל בשביעי של פסח. מתחיל זה יום טוב. יום טוב. איסרו חג זה המשך. נכון שזה עצמות של גדלות בית דאבא, אבל זה המשך, נגמר. הרגשנו בסוף חג שזה קצת יש אור. בטח. לא היה חשק לעבוד, לא כלום. כן, נכון, נכון. זה כמו ממוצע גם. בין החול לחג. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.